באחד באדר משמיע נעל השקלים שהיה בית המקדש קיים היה בית המקדש קיים היו עם ישראל זוכים איך שהם הגיע ראש חודש אדר משמיע נעל השקלים מחזית השקל סכום פעוט, זעום אבל כל העם אותו דבר העשיר לא ירבה כך קראנו בשבת הדל לא ימית עם מחצית השקל, לתת את תרומת אדוני לכפר על נפשותיכם. בוא נעשה חשבון. נפש, כמה זה? בוא נעשה חשבון. כמה גמטריה נפש? נפש נון, 50. פי, 80. שין, 430. נכון? יש מחיר לנפש? יש מחיר לנפש? אני לא מכיר מחיר לנפש. על הספק לפעמים ברמינן של ניתוח, אנשים מוכרים בתים ועסקים ומשקינים את כל החיים, ב-60 שנה הם משלמים חובות, על הספק אולי יצליח ניתוח, אולי להציל בן אדם, ובסוף בעוונות לפעמים הולך. כן מחיר לנפש. כל חללי העולם זה לא מחיר של נפש אחת. השתבח שמו, שקל, כמה זה שקל? 430. שקל גמטריה נפש. לא 100,000 שקל, לא מיליארד שקל. כי לא משנה המספר. רחמנא ליבא בעי. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, לפדות נפש אפשר בשקל. העיקר זה הלב הרותח של האדם להשם. לכן אסור לתת עיניים בממון אף פעם. העיקר נדבת ליבו. לב טהור. אומר השם, אתה רוצה פדיון שיגן עליך כל השנה, שיחסה אותך ויחסה עליך מעין כל הרועים. אתה מבקש פדיון שיחסה עליך מעין כל העולם וכל המזיקים באחד באדר משמין על השקלים.